גם שלומד תורה, גם שהוא אוכל זה קודש קודשים. התורה הקדושה, גם שיש אוכל, זה הכל נהיה קדוש, שיש תורה, התורה מקדש את הכל. יהודי תמיד רואה שאוכל ויושן ונח וחיים, הכל קדוש, הכל נהיה קדוש ותאיר. זה הפשט ונתרוממתי, זה הפשט. מה הכוונה? רב שמעון בר יוחאי, עלית על המרום, שבית השבי. שרבנו, זה אפשר גם לחלק את הרב ברוך הוא, שלמדתי תורה, שרבנו ונתרוממתי, רב שמעון בר יוחאי. הוא העלה איתו את רב שמעון בר יוחאי, שבית השבי, וואי, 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 וואי. הכל התקדש, הכל התקדש. ומה יוצא מכאן? אם אדם אומר, ריבונו שלום, תודה רבה על הכל, אני נהנה מהעולם הזה שלך, ריבונו של עולם. רק דבר אחד אני מבקש, ריבונו שלום. לפחות כמו שאני נהנה באוכל, תן לי גם ליהנות מהתורה. איך אני אומר תמיד, פעם ראיתם בן אדם אכל שווארמה ונרדם? אני לא ראיתי. סיפרתי לכם שאני הולך להרצאות ויש שם אלו תימן שאני מתדלק שם. אז יש שם זכוכית, שהאוכלים לא רואים שאתה רואה אותם. זה אחת ההנאות שלי. הם אוכלים לאפה, הם בטוחים שיש את הנוף של גאה. הם לא יודעים שכולם רואים אותם. הם בטוחים שהם לא נראים, זה מרק כזה. ואתה רואה את האנשים עם הלאפה. ואתה רואה את השיף כי יורדו לזקן עם העם ומכניס פה כסמים. לא ראיתי אף אחד נרדם שאוכל לאפה. לא ראיתי אדם שאכל גלידה, ליקה גלידה ונרדם, לא ראיתי. אז למה בתורה נרדמים? זה מה שמקשיב ריבונו של עולם. אנחנו בחג השבועות עושים רמז על תורה, תורה זה תענוג, תורה זה, כי אוכל זה, הרמז על אוכל, אוכל זה עושה טוב בבטן, אוכל זה עושה טוב, אוכל זה עושה מצב רוח טוב, תראו שיש סעודה, אנשים יש להם חייכים, מה שמה, מה קורה, גאה, ברשבת, גאה, תמיד שיש איזה אירוע במשפחה, אז הילדים רבים לפני, מתלהבים, יו, עושים קולות, יו, למה, הולכים לאירוע, פרטים זה בני ברק, והולכים לאירוע כאילו מחוץ לבני ברק, כאילו שזה יותר מ-15 שקל מנה. יש מהשם ריבונו של עולם, שהתורה תהיה מתוקה לי לפחות, תורתך בתוך מאי, לפחות באוכל. שאלה ראשונה את רוצה, מה השאלה השנייה? כל התורה כולה, וזה מסיימים, אין יש בו עליו כלל, איי איי איי. אז למה בתורה, יום אחד פספסתי בספירת עומר למתן תורה, נגמר הסיפור. תשמעו את התשובה שלי. תגיד לי רגע, שאלה לי אליך. דף יומי. לומדים בדף יומי. מגיעים לדף, איך עובדיה אומר, בברכות כולם מגיעים, אבל כיוון שהגיע שבת, כיוון שבא שבת, בא מנוחה. חוזרים לנוח בבית. יש סיום מסכת, פתאום, שיא עינייך וראי, מי ילד לי את כל אלה? המגיצ'ור באלה, בוא נה, מילאתי את אדי. מי הביא את כל החבר'ה פה? לומדים בדף היום ארבע חבר'ה, חמש חבר'ה. פתאום בסעודה 55 חבר'ה. והם אוכלים לא פחות מס מהמשתתפים. ואתה אומר, בוא די! מחר מתחילים מסכת חדשה, כולם באים. הם באים יום יומיים, ואז... ניפגש בסיום הבא רבנו, היה טוב. למה סעודה אנשים לא מפספסים? שם על האש, שם את הכבש, שוחט אותו. שום למעלה, עם בצל. שתייה, אתה שותה, לא, לא. כאילו שיש דברים, אני אומר, שמע אחי, אתה נופל, אתה אוכל את זה, אתה אוכל את הבשר, לא יותר מדי מלוח, לא יותר מדי מתוק, לא קשה ולא רך, בדיוק כמו בשרי, דברים לא אוכל, זה גשמק, אתה אוכל, זה פשוט, כאילו אתה שאומר לו, זה משהו, משהו. למה אף אחד לא מפספס סעודה? אם יש אירוע משהו רציני, אז למה שיעור תורה ולמה סדרים אתה יכול לפספס? לכן הרמז של התכס זה באוכל. בדרך כלל סעודות אנשים לא מפספסים בדרך כלל. תאכל, תשתה בכיף. אבל למה התורה לא? רבו ישראל, זה היסוד הגדול. כל התורה כולה אין יש בעולם כלל. אבל מתן תורה צריך להעריך את התורה, לפחות כמו אוכל. סעודות הרי אתה לא מוותר עליהן, נכון? כמה ימים אתה זוכר שלא אכלת? תעשה חשבון. כיפור. בן כמה אני? רגע, יש יום ששכחת לאכול או שלא יצא לך לאכול? לא. יש יום שיצא לך בלי ללמוד? האמת, כשמסתכל על זה במראה כזו... מה?
שם לי ידיים. מה? אז אין דבר כזה לשכוח לאכול.